יצאנו לדרך, כאן בקיסר היחטוב, יורם שפטל. ערב מצוין, קריר אמנם, אבל אנחנו לבושים איתם. הנעליים האדומות שלך ושל ארי שם איזה במתואם? כן, תיאמתי את זה עם יורם. תגיד, יש לך מושג? אין לי מושג. אין לך מושג? לא, אין לי מושג. טוב, יש בסדר. לך מושג? לי אף פעם אין מושג. תגיד, מי? היה להביא לי מאוד. אני מת לדעת, אנחנו מדברים כמובן על התמליל החקירה המזעזע. אין לי מושג. של ליד בן ארי, כשחקרו אותה בנוגע לחריגות הבנייה, ואני חייב להגיד, לשאול אותך שאלה, אבל תענה בסוף, מי דליף לך את זה? אחד מאחינו התימנים בראש העין, הלאומיים, שם את ידו על החקירה הזאת והדליף לך? אין לי מושג. אין לך מושג, בסדר. שמע, אתה רוצה להכשיל אותו. בוודאי שלא. שיגלה בשידור חי את המקורות שלו. אבל אין לי מושג. אני לא יודע, אין לי מושג. אבל באמת, בהקשר של האין מושג הזה, על דברים שאין כוח בעולם שיש מושג, ולא אין מושג, אני אומר חד משמעית, כל חוקר שנתקל בסדרה של תשובות שקריות בעליל, שקריות בעליל, אחרי 6-7 תשובות כאלה, אומר, גבירתי, לאור התשובות שלך, עכשיו את נחקרת בעזרה, בעבירה נוספת, שיבוש הליכי חקירה. חד משמעית, אני אומר לך, מעשרות על גבי עשרות מקרים כאלה שאני ראיתי מתמלילי חקירה בתיקים שונים שאני טיפלתי בהם. תראה, אם אתה שומר על זכות השתיקה, זה זכותך, ואי אפשר לעשות שום דבר נגד זה. ברגע שאתה עונה תשובות שהן בעלי לא נכונות... ולהכשיל. כי אני אומר, אז אתה משבש חקירה. אין לי מושג הזה, לא יודעת, אין לי מושג, לא יודעת, באופן ודאי, כל חוקר היה מגיע למסקנה שאלה הן תשובות שהן בגדר רמייה, ויש בכך שיבוש חקירה מובהק, והיה מזהיר כל מי שנחקר ועונה בנסיבות כאלה, מעכשיו, לאור התשובות, אתה נחקר בעזרה, בעבירה נוספת. שיבוש הליכי חקירה. אין לה גם מושג מה היה בשימוע, זה אנחנו יודעים. תשמע, אתה כן, לא יהיה, אתה איפה? באפריקה, בטנזניה, כבר לא זוכר, אין לך מושג. תקשיב, תראה, אני סנגוריאלי מאוד, ואני מקל ראש בעבירות של תכנון ובנייה, שיסגרו מרפסות, שיבנו, שיעשו מה שהם רוצים, אבל היא פרקליטה בחירה, היא אחראית בדיוק על התיקים האלו, ועזוב שהיא אחראית על התיקים האלו, איך פרקליטה בחירה יכולה כך לחקר? כאחרון העבריינים, כמו שצעד נוסף זה לשמור על זכות השתיקה. ברגע שלא שמרת על זכות השתיקה, להגיד על דברים כאלה עובדתיים, אני לא יודעת, אין לי מושג. ויום אחרי זה, לבוא ולהגיש כתב אישום נגד בנימין נתניהו, על סיקור אוהד, ועל תיק 2000 שבאמת, שזה דברים... על הענות. שם הוא היה נשחת. על הענות חריגה, ובקשות חריגות. שמע... ואין מושג מתי קיבלו אישור לחקור בכלל. נכון. צריך גם לומר את זה. כן. אבל אתם יודעים, כשאתה מסתכל על הדברים האלה, ואני הקשבתי למה שאתה אומר בהתחלה, שחוקר ששומע כאלה דברים, צריך באמת ללכת לעזרה. אני אומר לכאורה, איך שזה יתנהל מאחורי הקלעים. ליאת, נו בואי, תגידי את מה שסיכמנו, ונתקדם. היום אנחנו כבר מאוחר לנו, בואו נתקדם. תראה, אם היא הייתה חושבת שיש סיכוי של אחד ל-100 שיגיד שם כתב אישום, היא הייתה משתדלת לתת תשובות הגיוניות. להתכונן, אם יש לה. להתכונן, כאלה, לתת גרסה מסוימת, משהו. מתי נמסר לך הנכס? לא יודעת. לא יודעת. מי משתמש בפועל? לא יודעת. כלום היא לא יודעת, היא לא יודעת כלום. מי הבעלים הרשומים בנסח טאבו? אין לי מושג. היא רשומה, אין לה מושג. עכשיו, אם היא רשומה, והיא לא יודעת שהיא רשומה, זה עוד יותר גרוע. לא? אז מישהו רשם אותה בלי שהיא תדע. כן. זה עוד יותר גרוע, הרי צריך לחתום, לא? תשמע. איזה שקרנית. לא יאמן, המשנה לפרקליט המדינה, חתיכת שקרנית. לא יאמן. חבר'ה, אתם יושבים פה חיוכים. היא שקרנית, היא לא יכולה להיות בתפקיד. תצהיר שקרי, שקרי. לא מגיע לשימוע מילא, זה זילות במקצוע. אבל עזבו, התשובות כאן הן שקריות, זה רמאות, חתיכת פקקטר, רמאות, כל הפרקליטות. אבל אני מכיר רמאות הרבה יותר גדולה. וזה כתב האישום שהוגש נגד נתניהו, שהיא בין אלה
שחתומות עליו. זה רמאות הרבה הרבה יותר גדולה, זה הפיכה שלטונית, כלומר ניסיון להפיכה שלטונית, ניסיון שעד עכשיו נחל כישלון חרוץ, כי מטרת כתב האישום הייתה אחת ואין בלתה, שהיום נדבר על נתניהו כראש ממשלה לשעבר. ובמקום זה הוא קיבל 37%, 370,000 קולות יותר מאשר בפעם האחרונה שהוא רץ ללא עננה משפטית כלשהי בשנת תשע"ה 2015 למניין האקום הערלים. תשמע, האם יש קבלה? אין לי מושג, לא התעסקתי על זה בכלל. עכשיו בוא ננתח רגע את התשובה הזאת. השיחקרו את מי שהתעסק. לא, בוא ננתח רגע את התשובה הזאת. בוא, מאוד פשוט. הרי אם היא אומרת שאין לה מושג אם יש קבלה, כנראה שיש דברים שהיא עושה בלי קבלות. לא? אתה רוצה גם... הרי היא צריכה להגיד, הכל יש לי קבלות. כן. אז אם היא לא אומרת מראש לי, הכל אצלנו מסודר ויש קבלות. לא, וגם לא... היא אומרת, לא, לא יודעת, אין לי מושג. זה גם שהגברת הזאת לא מצירה על הכל. וגם אין הילוך שני לשאלות ולחקירה. הרי יכלו להגיד לה, טוב, גברת, נפסיק את החקירה עכשיו. בואי תביא את החומר, נראה משהו, כלום, נגמר, זהו, גמרנו. כן. היי, מי המהנדס? לא יודעת. מי זה? אין לי מושג. אין לי מושג. אתה ראית פעם דבר כזה, שפטל? אפילו אצל עבריינים יש קצת תשובות. לא, אלה הם תשובות של הלקוח המצוי שלי. כן. אלה הם התשובות של הלקוח המצוי שלי, כאשר איננו שומר על זכות השתיקה. חד וחלק. אני רוצה רגע, גרויס תשובה יש פה, כמו שאתם נוהגים לומר ביידיש. כן. עם הנעליים אדומות היום, זה לא כל כך מתאים, אבל בסדר. היא שאלה אותה החוקרת כך, אני אומרת לך עוד מתן, יש איזה סרטון נחמד שעשו פה, עוד מתן אנחנו נראה אותו. היא אומרת כך החוקרת, אני אומרת לך שבביקורת שבוצע בנכס ביום ה-28 ביולי 20 נמצא כי הנכס פוצע לשתי יחידות דיור נפרדות וכל אחת מהיחידות מוזכרת לצד ג', מה יש לך לומר על כך? אין לי מושג. לא, אתה יודע איזה, לא. השאלה עצמה יותר ארוכה מכל התשובות שלה גם יחד, אבל התשובה שלה היא כזאת, פה יש לו תשובה, בסוף יש גם את מה שאתה חושב, אבל יש תשובה. בן אריונה כך, יש לי לומר על כך כי למיטב ידיעתי הבית מוזכר לסוחר אחד בלבד והסוחר השני יצא מהבית לאחר כל מה שהראה, עמדתי על כך וכו'. פתאום יש לה מושג, אבל לא משנה. היא אומרת, נכון, הסוחר, מוזכר לסוחר אחד, נכון? כן. בוא נהפוך דף. אופה, שאלה, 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 גברת בן ארי. שואלת אותך החוקרת ככה, האם היה בדירה סוחר אחד או יותר? תשובה? אין לי מושג. אין לי מושג. לא, אבל היא לא זוכרת מה שהיא שקרת. אולי שישאלו, אז שיביאו את הסוחרים לחקירה. זה מצב עוד פעם שם. סוחרים נראה לי ברחו, לא מתעסקים איתם. יש כלל ברזל. כשאני בחקירה נגדית מצליח להראות לבית המשפט שחוקר, שוטר, פלוני, אלמוני, לא בדיוק דובר אמת, אני תמיד מדגיש את הנקודה הבאה. אף רמאי לא זוכר בכל רגע נתון את כל מעשי המרמה שלו, ולכן הם מתבלבלים וטועים. אם אתה דובר אמת, בדרך כלל תמיד תזכור את הדברים. אם אתה מרמה, אתה לא יכול לזכור כל הזמן את כל מעשי המרמה שלך. ישים במידה מסוימת בלשון המתה למה שקראת עכשיו. כן, אגב, שהתפסתי את זה, רציתי להביא את הכל, התפסתי את זה, ואשתי עוברת ליד המדפסת, הכל יוצא אותו דבר, היא אומרת לי, יש לך פה טעות. הכל אותו דבר. שכחנו גם רגע. הגברת בן ארי התלוננה על אכיפה בררנית וחקירה מגמתית, ואני שואל את עצמי, ואת זה אנחנו צריכים להביא בפעם הבאה, כמה אנשים כאלה בראש העין הוגש נגדם כתב אישום? הווה אומר, תגיד מה עכשיו, האכיפה הבררנית היא לטובתה של הגברת בן ארי ולא לרעתה. תראה, אני שוב, אני לא רוצה להחמיא לעצמי, אבל כאן בתוכנית הזאת מיד כשהפרשה פרצה לציבור אמרתי, העניין ייסגר בלא כלום. למה? כי הבין את זה כבר לפני כמעט 20 שנה נשיא המדינה דהיום רובי ריבלין, שאמר יש לנו פה עסק עם כנופיית שלטון החוק, והנה הוכחה עד כמה רובי ריבלין כשעוד דיבר לא למען התקשורת אלא מה שמוחו וראשו אמרו לו, כמה הוא צדק כבר לפני 20 שנה. יורם, אם סגרו ומאז, לפני... ומאז המצב רק יידרדר. אם סגרו באופן תמוע לפרקליט בכיר מפרקליטות חיפה,
תיק על גרם מוות ברשלנות, כן. שהוא דרס מישהו, שלפי מה שאני שמעתי, הראיות שם במקרים אחרים היו מובילים לכתב אישום, אז מה אנחנו מתפלאים שסוגרים לגברת ליד בן ארי על עבירות בנייה? אני לא מתפלא, אני אמרתי שזאת תהיה התוצאה. באמת שהייתי בטוח שפה משהו, הוא אמר לי לא יעזור שום דבר, מהיום הראשון? בשום פנים ואופן, מהיום הראשון, אין דבר כזה. אבל לפחות, לפחות היא פיצלה את התשובות. כן. לא יודעת, אין לי מושג. נכון. זה פיצול גם. כן, יפה. יפה, טוב. אמרו לי שיש איזה סרטון בנושא הזה, לא יודע מה הכינו לנו כאן, בוא נראה רגע. איזה סרטון, כן, בואו נראה. מתי תוכנן הפיצול בנכס? אין לי מושג. מי המתכנן של התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. יש אישור הנדסי לזה? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר זאת? פרטים עליו? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן שביצע את העבודות? הוא קבלן רשום? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע אותם, מי כן? אין לי מושג. כמה שילמת הקבלן? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג, לא הסתכלתי בשביל. מי ידע אם אנשים יבין שחתם? אין לי מושג. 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 האם מישהו מבעלי המקצוע ביקש יותר לעבודות הבנייה? אין לי מושג. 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 מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. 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 יש עוד, זה... הנה. 32. אני רק רוצה לסיום לומר עוד דבר. אם החוקרת שחקרה את ליאת בן ארי הייתה עושה את תפקידה, והייתה באיזשהו שלב אומרת לה, גבירתי, מעכשיו את נחקרת בחשד לעבירה נוספת של שיבוש הליכי חקירה, כי אז זו הייתה הפעם האחרונה שהיא חוקרת. אה, זה ברור. זאת התשובה, כי רציתי להגיד לך כל הזמן אמרו לה, וזה הרסת לי. טוב, אנחנו חברים נצא להפסקונת קלה כאן בקיסריה, נשתה לנו כאן עוד כוס תה ככה, טוב? אה, בכיף. אחר כך תסבירו לי את פשר התיאום של הנעליים האדומות. אין בעיה. באמת. יורם הפך להיות אוהד הפועל. מי שרוצה לראות את התמונה אצלי בפייסבוק, בטוויטר, אפשר לראות תמונה אליפות. תראה, אני תמיד אומר על הצבע האדום, שאני מאוד מאוד אוהב אותו, את הדבר הבא. הגענו לפנקסים עכשיו. דרויטר פארב, איסו שיין, פרצוזיין המונופול, פינדי אבודים, פינדי רויטר שמטה. תרגום אונקלוס, תרגום אונקלוס, הצבע האדום הוא יפה מדי בכדי שיהיה מונופול בידיהם של העבדים של הסמרטוט האדום. הפסקה קלה, ואנחנו מיד שווים לכאן, מיד. האולפן הפתוח, או איך שאומרים, סטודיו, משהו. גאופנטור, סטודיו, מה, כן. סטודיו, משהו בפתוח. מה עם הנודניקים שלא רוצים להתחסן? אין לי מושג. על זה נדבר עכשיו, נכון? כן, אבל רק שאני אגיד שרק ציפורה מרקוביץ', כי אמרתי שאני חייב לקרוא את זה, שאלה מי החוקרת שמשתפת פעולה עם ליאת. זה לא שמשתפת, אין לה ברירה. אין לה ברירה, מה? ניש ברירה. אמרתי, אם חלילה היא הייתה מתנהגת כמו חוקרת, זה הפעם האחרונה שהייתה חוקרת. כן, קורונה. תראה, מראש גם היו צריכים לפי דתי לשלוח לא את פקחי ראש העין לחקור, אלא העבירה הכי גדולה פה זה עצם זה שהיא קיבלה את המכרז בתור היותה תושבת ראש העין, והתחייבו שם לפי דתי לא להזכיר. ואז המשטרה כבר הייתה צריכה לחקור, ואז זה הרבה יותר מסובך. אגב, אבל... מה שגילינו כאן גם שלא יחזיר כן. את המצב לקדמותו, גם עם, זה... עם אבל... קורונה, עם המתנגדי חיסונים, אני אגיד לך ככה. א', כל אני מכיר בחופש הפרט, אני לא בעליהו מול מתנגדי החיסונים, אבל איזה נודניקים אתם כבר תתחסנו ונצא כולנו וגמרנו, די. אתה בעד כפייה או לא? לא. אני כן. תראה, אני לא בעד כפייה ישירה. כלומר, אני לא בא ואומר, צריך לחוקק חוק, להוסיף סעיף לחוק העונשין, שאומר, מי שלא מתחסן, דינו איקס. לא צריך, יואב, לפי... אבל, ואני מדבר בכל הרצינות. מי שלא מתחסן, ואני ממש מדבר בכל הרצינות, לא הייתי מקבל אותו לבית חולים כשהוא נעשה חולה קורונה. לא הייתי מקבל אותו לבית חולים. ממש ככה. סנקציה. לא. אין חוכמות. אבל אני רוצה... רגע. ואין על מה לדבר שהוא לא נכנס לשום מקום, למעט מקומות סופר חיוניים, כמו בית מרקחת, מרקול, חוץ מזה הוא לא נכנס לשום אז מקום. אז אני רוצה לשאול אותך שפטל, פה עם הפורש היפה שלך, אתה יכול להיכנס בין כניסה? לא. כי אתה מסכן את משתמשי הדרך. נכון. אתה גם לא יכול לסעוד, אני מסכים. רגע, באור אדום. ואתה גם לא יכול לעשן בקניון, אתה תקבל כנס 5,000 נכון, שקל או כמה שמשלמים. נכון, הוא בצדק. כי אסור, כי אתה מסכן אחרים. נכון. אז מי שלא מתחסן ומסכן אחרים, צריך גם תקן תקנה נכון, בעניין שלה. נכון, אבל, תראה,
פה מדובר בעניין פולשני שמכניסים לך, רגע, שמכניסים לך גם חומר זר לתוך הגוף. במדינה דמוקרטית, באופן ישיר לכפות, לבצע חיסון כזה, זה לא קיים באף מדינה דמוקרטית. רגע, המתנגדים ב-99% זה תעמולנים שמאלנים שחיים באשליה שאם יהיו פה לא עשרות חולים ביום, אלא מתים ביום, אלא מאות מתים ביום. אז נתניה הולך הביתה. בדיוק. ובשבילהם זה מחיר קטן. אבל אני אומר שוב, בהחלט אפשר בפועל לכפות בזה שאתה סוגר כמעט כל מקום ולהודיע בפומבי. אין בית חולים. זה מוגזם מדי, מדינה לא יכולה לנהוג ככה. זה לא. אבל לא, אני אפריז את דעתך, אני אגיד לך ככה. מיד אם... אורנה בנאי, לא הייתי מקבלת לבית חולים. מיד אם מתן הפריבילגיות לכאלו שהתחסנו, וקצת אחרי הבחירות, אחוז המתחסנים הגבוה גם ככה, יעלה עוד יותר. זה הכל. אחד תלוי בפריבילגיות, השני תלוי במה שיורם אמר עכשיו, שרבים לא רוצים להתחסן מבחינה פוליטית. צביקה איפרגן כותב כאן, אני הייתי מחייב טיפול בכסף על מלא באשפוז של קורונה של מי שלא התחסן. יש אפשרויות גם. וגם מי שלא עושה בזמן וירצה אחר כך... אז מה תעשה? תהרוג בן אדם יהודי בגלל שהוא לא התחסן? לא, אבל אם מי שחולה, גם יורם בסוף יאשפז אותו, די. יש גבול ה... לא, לא, זה כן, זה אני לא מדבר, אבל אני מדבר על הסנקציות. אתה צריך לעשות סנקציות, לא סכן חיי אדם. עיצומים ולא סנקציות. מניעת הטבות, בסדר? בדיוק ככה, אבל ממש לכל אורך השורה, למעט באמת מרכול ובית מרקחת. אתה לא נכנס לשום מקום. מרכול, אתה לא יכול להיכנס לחנות. אתה לא יכול להיכנס לחנות. אין כלום. אין קולנוע, אין כלום. למה? זה מרעילי בערות. כי זה לא רק אתה מסכן את עצמך, אלא כמו שאמרת, אתה מסכן את הרבים. אתה מפיץ פוטנציאלי של נגיף שגורם מוות. אגב, גם על עניין של סיכון של עצמך יש עניין בחוק. אני, כן, בסדר. אבל זה פחות, זה לא הכל. אנחנו לא פטרנליסטים. אני דווקא, תראה, אני, למשל, סמים קשים, אני בעד שהמדינה, לא חלילה סוחרי סמים, כן. שהמדינה תיתן זריקת אירואין כל יום למי שמחור. למי שמחור. בפיקוח? לתת בפיקוח. בוודאי. כן, כן, בפיקוח מלא 100%. אבל, כשיש לך עניין של הפצת מגפה שגורמת מוות, עשרות מתים כל יום היום בארץ, עדיין, כל יום. שמוליק שואל, מבקש לשאול אותך מה דעתך על חוק 19 לבריאות העם. לא, יש פקודה, אני אגיד לך למה הוא מתכוון. סעיף 19 לפקודת העם אומר ששר הבריאות יכול בהחלטה לתת הוראה לחסן את כולם. זה פקודה מנדטורית. אני חושב שזה אפילו יותר עם קבוצת רופאים אומרת שצריך... בסדר, ברור שזה פקודה מנדטורית, איש לא יפעיל את התקנה הזאת. אבל זה קיים? כן, זה קיים. בגץ יפסול. רגע, פרמיו, לא חייבו. בגץ יפסול. רגע, תרגיל... אז חטפו ילדים תימנים ועשו גזזת למרוקאים. מה זה בשבילם להכריע? תרגיל אינטלקטואלי. כן. עתירה לבגץ... שבגץ יורה לשר הבריאות כן. לכפות הלכה למעשה חיסון נראה. עכשיו, זה חוק שבגץ לא יכול לגעת בו, כי בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו ישנו סעיף שאומר שהוא חל מקבלת החוק על חוקים שהתקבלו אחרי זה, כן. ואין לו רשות וסמכות לדון או לפגוע באיזשהו חוק. יורם, אתה יודע מה תהיה תוצאה של הבגץ הזה? לא משנה, אבל אני רוצה לראות את ההתפתלות. אני רוצה לראות איך בגץ מתפתל ונותן פסק דין שהוא בניגוד מפורש לחוק תקף וקיים. חוק תקף וקיים. טוב, בואו נוציא קצת את הקוץ שנכנס אתמול, או אתמול, לשמאל בישראל, שאומר, וואה, סופרים טעמים עד שטראמפ יחזור. כן. אז ככה, תראה, מסתבר שבמפלגה הרפובליקנית גם כן יש מרידורים ומיכאל איתנים וגידי סכינאי ואלקינים. 7-8 מתוך 50, זה לא מעט. 7 מתוך 50 זה 14%. זה 14%. אבל זוהי באמת שעת חרפה
למערכת הפוליטית האמריקאית, שבאופן הכי ברור, בחוקה האמריקאית, בסעיף 2, סעיף קטן 4, נאמר במפורש, הדחה, אימפיצ'מנט בלעז, פירושה להעביר נשיא מכהן ברור. ממשרתו. זה לא המשפט הדחה. אין לשון יותר ברורה מזה, וחרב זאת, הספסוף של 50 חברי סנאט דמוקרטים, עשו את ההצגה הנלוזה והבזויה הזאת של להדיח מישהו שסיים את התפקיד שממנו רוצים להדיח אותו. אתה יודע ממי הם למדו את זה, יורם? מבית המשפט העליון שדן בחוק יסוד. מאיתנו הם למדו את זה, למרות שאין לו סמכות. אני לא חושב, המפלגה הדמוקרטית פשוט ביזתה את עצמה. שוב, אפשר לבוא ולהתווכח האם באמת זוהי עבירה שמצדיקה הדחה. אבל אי אפשר להתווכח, ברור. אי אפשר לערוך את הוויכוח הזה כאשר מדובר בנשיא שסיים כבר את תפקידו כאשר כל העניין נידון. אז אם אתם טראמפ, מה אתם עושים בתקופה הזאת עכשיו עד לבחירות הבאות? מכריח את פייסבוק וטוויטר להחזיר אותי. איך? לא יודע איך, כי בלי זה, בלי זה, אני בלי מוכרח זה, לומר שפה העניין נשגב מבינתי. כי תראה, בארצות הברית התגברו על חוקי הגזע, וטוב שכך, בזה שאמרו, לא יכול בעל חנות להגיד, לא נכנס אצלי שחור. נכון. אפילו שזה עסק פרטי. עכשיו, מה אני שומע כל הזמן בתקשורת האמריקאית? טוויטר, זאת אומרת, הצייצן, ספר הפנים, יכולים לעשות את זה, למה? כי זה עסק פרטי. לא! יש הגנה חוקתית על חופש הביטוי, וגם עסק פרטי לא יכול למנוע מן הציבור את הזכות למימוש סעיף אחד, התיקון הראשון בחוקה האמריקאית, שמבטיח את חופש הביטוי. במיוחד שהעסק אני, הזה קיים לבשביל הדברים אני האלה. אני אומר, אני לא מבין את זה, אני מוכרח לומר, אני לא מבין... כוחניות? אני לא מבין איך אף אחד לא קם ואומר... בתקשורת האמריקאית, את מה שאני אומר. יכול להיות שאני... כי להם יש עניין שטראמפ לא ימשיך. לא, יכול להיות... לא, אני מדבר על שמרנים, אני מדבר על סנאטורים רפובליקנים. כל אלה שמנעו את הקרקס הזה של הדחה של אדם שכבר לא מכהן. אני לא... אני מוכרח לומר, העניין סתום לחלוטין מבינתי, כי כל ה... העברה מן העולם של חוקי הגזע בארצות הברית ושל כאילו היכולת של בעל עסק פרטי לבוא ולהגיד קושי לא נכנס אצלי, זה נאמר אפרו-אמריקאי אדוני, בתורה כתוב אשתו של משה לא כתוב אפרו-אמריקאית, כתוב אישה קושית, לא אפרו-אמריקאית, אישה קושית. גמרנו עם זה בפעם הקודמת. אישה קושית, לא אפרו-אמריקאית. יש לנו חצי דקה, קושי שמושי. תשמע רגע, אני שואל שוב, טראמפ יתמודד בבחירות הבאות? כמעט בטוח שכן. כמעט בטוח שכן, אתה אומר? בעזרת השם. אני אומר, אינשאללה, אני אין לי מושג. אין לך מושג? לא, אין לי מושג. מה יותר קל מזה? נכון. אתה מצודק. נכון. בעיקר על העתיד. בעיקר על העתיד. אז זהו, חברים, אנחנו כאן 10:29, אין לי מושג למה אנחנו צריכים לסיים, אבל אנחנו צריכים לסיים. עדן הרל, אחרינו. זהו. שמאי, תודה רבה לך. תודה רבה לך. זהו שגם לי אין מושג למה אנחנו אחרי חצי שעה כבר צריכים לסיים. הגרויס התוכנית, לא, הקטנה התוכנית, איך אומרים? הקליינה. פרוגרמה. הקליינה, הקטנה אומרים. הקליינה פרוגרמה. הקליינה פרוגרמה מסתיימת לה. תודה רבה לכם, שניכם. כאן בקיסריה, לבית הכנסת, איזה בית כנסת מקסים, אני תמיד רואה אותו, אני מתרגש כאן, היה יפה בפנים, נכון? תודה רבה לכולם, אחרינו עדן הראל, אחר כך סיכום החדשות. יש הרבה מה לראות, וגם בבוקר אני אהיה איתכם, עם תוכנית הבוקר של ערוץ 20. המשך צפייה מנה, לילה טוב.